Муадим лесимха, шалом алейхем, ассаламу алейкум. Здравствуйте, друзья. Атем цуфим бематконима алифаттав, ме хурема слема, мири, раятиха максима, венохия катан вецаир, Макс Малкиэль. Хайома нахну нахин бияхад бейзрат Ашем, מרק בוכרי מסורתי לפסח, מסו ג'ושק. מסו, כמובן, זה מצה במבטא בוכרי, כן? כי פעם, היום כבר הילדים לא יגידו מסע, אלא אומרים מצה, כדרך, כמנהג ארצות האשכנז, וכבר פשט המנהג בכל ישראל, וככה אומרים, אבל בשמות של המאכלים לפעמים נשמרת המסורת ועדיין אומרים מסע, כמו שהיה פעם. עכשיו, בואו, קודם כל, אני שמתי כבר ככה דג, שמתי סיר על אש, ואני שם בו קצת שמן, שילך לו ויתחמם כראוי, וככה קצת לכסות את התחתית, ובואו נראה לכם את הרכיבים. כמובן נצטרך קצת מסה, מסה כזאת של אשכנזים, מסה קרקר, כן? נצטרך כוסברה בערך חצי חבילה, ביצים כמספר הסועדים, אני עושה היום 3 מנות, אז לקחתי 3 ביצים, תפוחי אדמה, 2-3, גזר, ל3 מנות בערך אני מדבר, גזר אחד גדול, ככה 2 בצלים, בשר לקחתי בקר חתוך קוביות חותנות כ200 גרמים, אפשר להשתמש בעוף עם עצמות, אפשר להשתמש בכבש, זה לא משנה, לא משנה איזה מספר. עכשיו פלפל חריף, אתם כבר מכירים אותי, אני תמיד שם, זה לא המנהג, זה הוספה משלי, וגם גמבה אני שם קסת שלא חייבים, היא אופציונלית, וקצת פטרוזיליה, זה בעצם הכל. זהו חברים, התחמם השמן, עכשיו אני שם בו את הבשר בזהירות כי השמן חם. ונותן לו ככה טיגון טוב, עד שיקבל צבע יפה וכל המים יתעדו. עכשיו בינתיים את כל הדברים האלה אני חותך קוביות. את הבשר, את הגזר ואת תפוחי האדמה. זהו חברים, שהבשר נראה ככה, קיבל צבע, תראו השמן שקוף, המים יצאו, אפשר להוסיף את הבצל עד שיהיה טרנסלוצנטי שקוף, כלומר נטגן אותו ככה טיפה, דקתיים-3, ואז נוסיף את הגזר ואת הפלפלים. חברים, אחרי כדקתיים אנחנו מוסיפים את הגזר קוביות ואת הפלפל החריף ואת הגמבה, כן? וכמו כן אני שם פה כבר עתה, אני שם קצת פטרוזיליה קצוצה, ואפשר להוסיף סלרי, אין לי סלרי, אני שם פטרוזיליה וזהו, וככה מייבש את כל הרכיבים האלה על אש בינונית עד גבוהה, מתגן קצת 5-7 דקות. חברים, עכשיו אני שם מלח לפי טעם ופלפל שחור, זה כל התבלינים, לא צריך שום דבר אחר, פלפל שחור, מלח, זהו. אני מוסיף את תפוחי האדמה, הלא מרק הוא, אני שם מים, במידת הצורך, ועכשיו אני עושה אש קטנה, מכסה את המרק ומבשלו במשך 40 דקות. חברותיי וחבריי היקרים מפז, אחרי 40 דקות המרק כמעט מוכן, כמה פרטים קטנים. עכשיו לוקחים כאמור לעיל ביצים כמספר הסועדים, ואנחנו עושים היום 3 מנות, שמים אותם בקערה, טורפים את הביצים, לא צריך להקציף אותם אלא רק לערבב. ועכשיו תוך כדי ערבוב המרק אני שם את הבצלים ככה לאט לאט לתוך המרק, לאט לאט, ומערבב. ככה מערבב טוב, מוסיף את הכוסברה הקצוצה, מכסה ומבשל עוד 5 רגעים, עוד 5 דקות חברים. חברותיי וחברי יקרים, מפז אחרי 5 רגעים, המרק מוכן. עתה בואו נגיש אותו. שמים בו עכשיו מסה שבורה, ככה. משהו ירוק לקישוט, וזה מוכן. בואו נטעם. מה הוא אמר? זה טעים. חג פסח שמח, מועדים לשמחה. תודה רבה שהייתם עמנו, תודה שצפיתם בסרטון שלנו, ונתראה בסרט הבא. יאללה, שלום. חג שמח.